שלום למאיה, שהרגע הבטיחה את מקומה בנבחרת של שלומי ויובל מול הדס. מה שלומך? מתרגשת, לא מעכלת, מלא מלא תחושות בבת אחת. הדס באמת, מעבר לזה שהיא זמרת מעולה, גם התחברנו, וזה נהיה גם נורא חברי. לגמרי הרגשתי בדואט. הסתכלנו אחת על השנייה, חייכנו אחת לשנייה, ואני חושבת שבמקום מסוים גם הרגענו אחת את השנייה. לנצח את הדו-קרב הזה, זה באמת, זה הפתיע אותי וזה ריגש אותי נורא. היה לי מדהים.